qué, manda. Manda, de chocar como un fly, manda la bala. Me cansaron y no, de fusible hasta la cabeza. ¿Ven a muy flick la jaquino? ¿En mata? Ah, mate, jabe, solo se la estuve. שאני רואה את זה שלוש אלף תורידי לוך. לא, אבל כשמגיע לטור של שלוש אלף תורידי לוך, לפני זה אתה תשמע שהמנוע חורק ויוזז לך את הגלגל. הוא יישא לו אלף סמה, האופנוע בכלל החליק לו. יאללה, ניסע אחריו. יאללה, אני איתך. בכביש מהיר זה לא יקרה לו, כי זה רק על הילוך הראשון הבעיה. שהוא עוצר לרמזור בצומת? זה בעיה. נו, תסביר לו רגע. הנה, הוא מתחבלת. אתה בהילוך שני. איך אני על הילוך שני? תוריד הילוך, תלחץ קראץ' ותוריד. אתה רואה? זה אופנוע שלי, תשחרר את הקראץ'. תלחץ עוד פעם. קראץ'. זהו, תדליק. מנו? ויאללה, סע. חכה למכונית, יאללה, סע. לא, לא, על ראשון. תזוז. תזוז רגע, תזיז את הרגל, הוא על ראשון. אז למה ככה? לא מניע עכשיו. לאט לאט. אתה רואה שהוא בא להתחיל לזוז לבד? תן גז. תן גז. לא יותר מדי. בואנה, הקדמי שלך רגיש!